טוב, בוקר טוב, מה עניינים? אתה יודע שאנחנו לפני שידור. אה, עוד לא התחלנו? כן, אבל אנחנו מדברים. לא, התחלנו. אנחנו התחלנו. אנחנו התחלנו, אני לא יודע מה איתם. אנחנו בג'ינגל זה עוד שלוש דקות, אבל בינתיים שיהיה לנו כיף. רציתי לשאול אותך, סתם רציתי להפתיע אותך לשאול אותך איך עבר לך השבוע. תקשיב, השבוע הזה עבר ממש ממש מהר. מהר זה טוב או מהר זה לא טוב? בשבילי מהר זה טוב, אני אוהב מהר. אוקיי. אתה אוהב מהר? אני תמיד אוהב מהר, למה אני עושה באוטו כזה? כן. אני במה... הכל אוהב מהר, <laughs> מה שאפשר מהר. והשבוע היה לי נסיעה מאוחרת, הייתי בצפון הארץ, הכרתי כל מיני אה, אה, פינות מעניינות ברחבי כן, המדינה כן, אתה יודע שאני זו... מאוד אוהב לטייל. כאילו, לנסוע ולראות מקומות וקצת לצאת מהמשרד, להבדיל מזה שאנשים... ברמת היעילות אני תמיד אוהב להיות במשרד, כן? כי זה מאוד זה מאוד יעיל. אבל אני חושב שברמה כזאת של מה שאפשר לעשות רגע, למה שומעים ככה? שנייה. למה נעשה באותו כזה? כן, אני הכל אוהב מהר, מה שאפשר מהר. לא, לא חיברנו את הרודקסטר פה, אתה רואה? זה... תוכנית טובה, אבל יש לכם... כן, לגמרי. אז חכה רגע, אני אחבר את הסאונד בינתיים, אתה רואה? טוב שאנחנו מתחילים לפני הזמן. אני בינתיים משתה... מה אתה אומר עכשיו? שומעים אותנו יותר טוב? בואו נראה. את, אתם תגידו לנו, בואו נראה אם זה כבר יסתדר אוטומטית. אה, זה בדיליי, אי אפשר, אפשר לראות בדילי. את זה. אנחנו כבר מתחילים את השידור. חברים, יש עוד שתי דקות לשידור, זה בדיוק היה הזמן לעשות אה, תיקונים טכניים כן. ולהתחיל. <laughs> אז רגע, <laughs> איפה תיעלת <אותי>, <laughs> בארץ? הייתי בצפון, האמת היא שיש איזה קטע, נניח עם הילדות שלי, אז אימא שלהם רוצה לקחת אותם לטיול, והם ישר אומרות, כן, אבל... לאן הולכים, כאילו? צריך דסטיניישן. אתה לא יכול סתם ללכת נכון, לדיול. נכון. למרות שאני אוהב אני אוהב את הקטע הזה שאני אומר למשפחה, בוא ניכנס לאוטו ניסע, נגיד, אומר לי אשתי, בואי נלך למסעדה. איזה, הזמנת מקום? לא, בואי ניסע, נמצא משהו. לא, מה, נחכה? אני אומר, כן, בואי ניסע, נחפש משהו ספונטני. מה, מה, בלי שאנחנו מכירים את המקום? אני אומר, אז זה חלק מהכיף. ככה מגלים דברים חדשים. נכון, אתה בעד? כשהייתי יותר טינג'ר, אהבתי ללכת לאיבוד, אתה יודע. אני בחו"ל עושה את זה. אני הולך לאיבוד בכוונה. זה מה זה טוב, אה? אני יוצא מהמלון, כאילו, בלי תוכנית. אני אומר, יש לי שעה, אני רק אדאג שאני מספיק לחזור. פשוט הולך לאיבוד. אתה מגיע למסעדות שהן לא מסעדות תיירים, אתה מגיע למקומות שאנשים לא מכירים. בינינו, המקומות הטובים ביותר הם אלה. מסתרים. נכון, ממש. מה שכולם מכירים זה... רק על פני השטח זה כמו מלכודת למיותרים. לא מלכודת תיירים, מלכודת למיותרים. אהבתי. אז טוב, חברים, אנחנו שמים ג'ינגל של סקסס על הבוקר, ואנחנו מיד מתחילים. אני אלעד אדר וזאב גרינברג הולכים להנאים לכם את היום על עבודת צוות. זה הזמן שלכם לרוץ להביא כוס קפה, או לעשות שיתוף. או גם וגם. אתם מאזינים לתוכנית סקסס על הבוקר, כל חמישי בשמונה בבוקר. אתם מאזינים לתוכנית סאקסס על הבוקר, כל חמישי בשמונה בבוקר. טוב, בוקר יום חמישי. <laughs> בוקר מה עניינים? בוקר טוב, זהב מה חצה? זהבוש. אלעד, איך, איך <laughs> אתה היום? וואו, מלא אנרגיות, אתה מלא יודע. אנרגיות. כן, <laughs> התחלתי <laughs> את היום שלי <laughs> מזמן, כרגיל. גאה בעצמי שהדלקתי לנו את המזגן בחדר <laughs> פודקאסטים <laughs> איך שהגעתי, שזכרתי. מהלך גאוני. <laughs> <laughs> נכון, <laughs> אני תמיד מדרג. מתבאס שאנחנו באים וחם. <laughs> <laughs> ו... זה יותר חם מיום ליום. כן, והאמת שבחרת נושא. שהוא נושא ממש חשוב, נושא רגיש, ונושא שהרבה אנשים לא מדברים עליו הרבה. אז היום אנחנו נותנים לזאב לשאול את השאלות, זה לא אומר שאני לא יכול לשאול את זאב שאלות, אבל אני חושב שזה נושא מאוד מאוד חשוב, ואני רוצה להגיד שעבודת צוות זה קודם כל לא רק עם העובדים שלכם. עבודת צוות, אם יש לך קבלני משנה, ספקים, פרילנסרים, כל ספק הוא בצוות שלך. מעולה, זאת אומרת, אתה אומר... כל המערכת זה בעצם צוות אחד, זאת אומרת, כולנו באיזשהו מקום צוות אחד. מה עם הלקוחות, אגב? תראה, הלקוחות הם אלה שמקבלים שירות מבחינתי מהצוות, אתה לא יכול לקרוא לזה שהם בצוות עצמו, אז אני לא, לא הייתי מגדיר אותם בצוות, הם אולי כולם למען המטרה, אבל אתה לא יכול להגדיר שהם בצוות, אבל חד משמעית, אני חושב שכל ספק הוא בצוות שלך. ואיך... אז, אבל, שנייה, אבל ספקים הם בכל זאת גם... מארגון אחר, מחברה אחרת, מגוף אחר. כן, איך אבל איך? מה ההבדל בין ספק? נגיד שאני מחזיק פה, סתם אני אומר, חברת דיגיטל חיצונית, או מחזיק איש דיגיטל פנימי. Mm -hmm. אני מסתכל על התוצר שהם מייצרים למען העשייה. אוקיי. Okay. ומייצרים בסוף את אותה תוצר למען אותה מטרה. נכון. למען אותה עשייה. אז מבחינתי זה חלק מהצוות שלי, זה כולם ביחד למען אותה מטרה. אז, אז אם ככה הייתי רוצה לשאול אותך, איזה כלים יש לנו בשביל באמת... לחבר את הצוות, כי לפעמים אתה אומר, אוקיי, כל האנשים האלה אה, ביחד <gakov> פה לאותם עוד דרך אגב, אותה. אתה מרשה גם לא, לצופים לשאול שאלות? אה, <tom> היום <tom> באופן חד פעמי. <tom> יאללה. <tom> רק שלא אסתיר לך מיקרופון <tom> את הפנים, ואתם מוזמנים כמובן לשאול אותנו גם שאלות, גם אותי וגם את זאב, <tom> כל <tom> מה שקשור לצוות וכוח אדם ובכלל. אז קטעתי אותך באמצע השאלה. מה רצית לשאול? כן, רציתי לשאול אותך, יש כאילו, יש שני דברים. יש מלא אנשים שעובדים ביחד ויש צוות, זה לא תמיד אותו דבר. נכון, צוות זה כש... אף אחד מלא אנשים. לצוות, לצוות? תראה, איך מגיעים לזה, זה כבר המון... המון זה, זה שידור שלם שלא יודע אם כן, הוא <laughs> את כולו, אבל גם. מבחינתי צוות, זה כשהאחד ועוד אחד כבר שווים יותר משניים. Mm -hmm. זאת אומרת שכשאנחנו מצליחים לייצר אחדות... שכולם תומכים אחד בשני, ודוחפים אחד את השני, ועוזרים אחד לשני. אתה יודע, יש את הדוגמה הקלאסית, בטח אתה מכיר את זה, שאומרים, מראים את זה בהרבה סרטים, אומרים, אם האצבע הזאת הייתה מקל, קל לשבור אותה, אבל אם אנחנו ביחד, mm -hmm. מאוד קשה, נכון? זאת אומרת, זה לא כמו ארבע מקלות, זה כבר שווה הרבה יותר. נכון. Mm -hmm. וזה בדיוק אותו דבר. כשאתה מסתכל על צוות, אז הוא אמור להיות בלתי מנוצח. זאת אומרת, אם אחד מתעייף, הוא לא נופל, בא זה שמאחוריו ומחזיק אותו mm -hmm. מאחורה ותומך בו, ומקדם אותו, ואומר אתה יודע, מזוז, אני אטפל בזה. ורק אתמול אחד המנהלים שלי פה אומר, תשמע, וואי, אני, אני לא מגיע לזה, יש מצב שאתה עוזר לי לזמן אותו? כן, תביא, אני אקח את זה. ויום אחר אני יכול לבקש משהו ש... אתה יודע מה? אני עסוק במשהו שאני אומר לו, אתה יכול להביא לי מים בדרך למטבח? הוא יגיד לי כן. כאילו, מבחינתי, עזרה בצוות זה כאילו לפעול כמו אורגניזם אחד, <מ> כולם למען המטרה. וואו, כמו אורגניזם אחד, אני נורא נורא אהבתי את המושג הזה. אבל עדיין אני רוצה, אתה יודע, אני רוצה קצת להקשות, אם לא אכפת לך. נניח, אז דיברת <קשה>, על זה אני ש... אוהב, אני אוהב את אני, זה. אני נניח, ההוא קשה לו, אז השני נכנס ומחליף אותו וכן הלאה, אבל יש גם תופעה אחרת, אני זוכר, נניח, כשהייתי בצבא, זה היה די מזמן, אבל היינו עושים מסעות אלונקה, ואז יש מצב כזה, אתה יודע, זה ארבע אנשים מחזיקים את האלונקה, כן. תכלס... אתה יכול לישון על האלונקה, זאת אומרת, יש איזה <גלית> הרגש... בגלל שתומכים אחד בשני. בדיוק, אז אתה אומר, אוקיי, תשמע, זה... אבל <גלית> אתה צריך את לסמוך לפחות שיש אחד מקדימה שמנווט כמו שצריך. <גלית> אתה חייב לסמוך ש... על היתר, אבל באמת הרבה פעמים כשאתה נמצא בתוך קבוצה, פתאום אתה מרגיש שאתה נמצא... זה נותן הרגשה של ביטחון, ופתאום אתה מרגיש שאתה נמצא בסביבה באמת תומכת, אתה לא לבד, וכמעט אתה יכול להירדם על זה, או להישען פתאום על הקבוצה ולהירדם עליה. והרבה פעמים זה קורה אפילו לא רק בקבוצות גדולות, זה קורה אפילו בזוגיות, סתם נותן לך בזוגיות דוגמה, אוקיי? אז נניח אתה שם לב עם הזמן שהיא שוטפת את הבית, אז אתה מתחיל להישען על זה, אוקיי? היא שוטפת את הבית, אז אתה כבר נשאל על זה שהבית יהיה שטוף, כי יש מישהו okay. ששוטף אותו. אין בעיה עם חלוקת מטלות וחלוקת סמכות, mm -hmm. אבל מותר לבקש עזרה, ואם מבקשים עזרה אתה צריך לעזור. זאת אומרת... זה בסדר גמור אם אני אמרתי לאשתי, את אחראית לצורך העניין על ניקיון הבית, ואני אחראי על הקניות, בסדר? כל אחד מאיתנו לוקח מטלה. כן. אבל עבודת צוות אמיתית, זה אם אשתי לא מספיקה היום לעשות את הניקיון של הבית מסיבה כלשהי, לפני יומיים חזרתי הביתה, אשתי הרגישה לא טוב, זה יכול לקרות. והגעתי הביתה והילדים היו... כל אחד בעיסוקיו, רגילים שאימא מנקה ומתחזקת אחריהם כמו <laughs> חדרנית במלון. <laughs> בדיוק. ומה שעשיתי, פשוט אמרתי, יאללה, אנחנו כולנו, זה נקרא אצלנו All hands, כולם עושים ביחד. ואני אומר, יאללה, עושים All hands על הבית, ופשוט מה שעשיתי זה, הנהגתי את הצוות, חילקתי מטלות, הראתי דוגמה אישית שגם אני עבדתי, ופשוט אמרתי, יאללה, אנחנו מתחילים לעשות. אחד הילדים שלי, שהוא תחמן סדרתי, <laughs> הוא תמיד כזה, טוב, אז אני מסדר את החדר שלי. הולך, סוגר את הדלת ולא כן, ממש מסדר, סדר, או דבר, עושה משהו שהוא צריך גם ככה. ואמרתי לו, לא, לא אתה איתנו, והוא זה שהכי הרבה עשה לאט והתרשל וזה, אמרתי לו, תקשיב, בגלל שאתה חושב שהגישה הזאת עוזרת לך בחיים, אתה תהיה האחרון, כי אתה תלמד שמה שעוזר הכי הרבה זה לעשות יותר. <laughs> וכך התחלנו לסדר ביחד עם כולם. אשתי קמה בבוקר, תקשיב, אני לא האמנתי לאיזה בית. קמתי, כאילו, אתם בשעה טקטקתם את הבית, מה שאני לא מספיקה לעשות כל היום, כי זה הכוח בעצם של קבוצה. אנחנו חמישה ילדים ואני, זה שישה אנשים, מה שהספקנו לעשות בשעה שישה אנשים, אשתי לא עומדת לנקות הבית שש שעות, נכון? ברור, וואו. אז טקטקנו, ואני חושב שזה הכוח של קבוצה, זה קודם כל להיות מסוגל לקחת אחד מהשני, בסדר? גם אם זה התפקיד שלו, אתה לא אומר, נדפקת, זה התפקיד שלך. כן. היום אני עוזר לך, מחר אתה תעזור לי. אתה גם צריך להיות מסוגל להתארגן, זאת אומרת, בבת אחת כולם מתגבשים למען אותה מטרה, בסדר? כן. ואתה צריך בסוף מישהו אחד שיוביל את הקבוצה הזאת, כי אם אני לא הייתי מוביל את זה, זה לא היה קורה. אתה <אז> צריך איזשהו... יכול להיות שאולי ילד שלי אוקיי. היה... היה אומר, יאללה, בואו נעשה את זה ביחד ונעשה הפתעה לאמא או נעזור. שזה עצוב שהם ככה מסתכלים על זה, כן? הם לא רואים את זה כאחריות שלהם לנקות את הבית או לקחת אחריות על אזור מסוים. אבל זה כבר... כן. Uh... טוב, ילדים הם uh, חלק מהצוות, או לא לגמרי חלק מהצוות, או שהם בצוות משל הצוות, עצמם. לא, הם חלק מהצוות, אבל הם... Uh, זה קצת כמו יש עובדים שהם חלק מהצוות, אבל לא רואים את עצמם כחלק מהצוות. זאת אומרת, זה מטלות לא בשבילי, זה לא אני אמור לעשות. למה מבקשים ממני זה התפקיד <laughs> של זאב. כן, אתה יודע, זה מזכיר לי... Uh... לפני כמה שנים טובות הייתי קצין ביטחון בחוץ לארץ, באחד מהקהילות היהודיות. אז, אז כל העובדים שם לא היו ישראלים, היו עובדים קראו מקומיים. קראו לך, זה בונד במקרה? זה, זה היה ממש בעיה, יש לי שם בעייתי בחוץ לארץ, לא יודעים איך לבטא את זה, זה כל הזמן כאילו, לא משנה. מאוד הצטערתי על השם הזה בזמנו. כמעט רציתי להחליף אותו, אבל לא החלפתי. בכל מקרה, אז הצוות עובדים שם היה עובדים לא מקומיים, כאילו עובדים מקומיים של שם, לא, לא ישראלים. אוקיי. Okay. ודי מהר שמתי לב שזו מנטליות טיפה לשונה, וצריך לעשות איזשהן פעולות בשביל לגבש אותם, בשביל לאחד אותם. אז לא משנה אני... מה אני רוצה לספר לך, היה איזה יום, אז אני מגיע בבוקר, עכשיו לשומרים שהם היו תחת האחריות שלי, העובדים שלי בעצם, אחת מהמטלות שלהם היה בלילה לעשות איזה סיבוב, צ'קינג כזה, כן, של, של המתחם, בדיוק. ואז אני מגיע בבוקר, ובא אליי אחד מהעובדי מנהלה, לא שייך לצוות של השמירה, אומר לי, תשמע, שומרים שלך לא עשו את הפטרול בלילה. מה אתה אומר, איך אתה יודע? הוא אומר לי, לא, עברתי פה, ראיתי, הנה, אתה רואה, הם לא סידרו את זה, אם הוא היה עובר פה, הוא היה רואה שזה נפל, והוא לא סידר את זה. זה אוקיי, ואתה סידרת? לא, זה לא עבודה שלי. זה לא התפקיד שלי. כן, אבל כבר עברת שם, ראית שזה לא מסודר, פעם הבאה בכלל, אל תבוא לספר לי על זה, לך תסדר את זה. אני בדעה שזו קצת גישה משונה להרבה ארגונים, כי אם אתה רגיל לעבוד באיזה ארגון הסתדרותי כזה, זה יישמע מאוד מוזר, אבל מבחינתי, כל אחד אחראי על הכל בעסק, אם אתה צריך. זאת אומרת, מי אחראי על הניקיון? אם, אם עכשיו רואים, יצא בן אדם מהשירותים ונדבק לו נייר טואלט לרגל, והוא גרר את זה איתו והוא לא ראה. מבחינתי, הבא שעובר אחריו צריך להרים את זה, הראשון שנתקל בזה מרים את זה. אני מרים אשפה. במקומות אחרים, אני לא יודע אם אתה יודע, או ראית פעם שידור mm -hmm. כזה, אני לקחתי על עצמי משימה להיות בן אדם יותר טוב. וזה היה השראה מפודקאסט שהייתי, ובן אדם אמר, אני, המשימה שלי לעזור לאנושות, לקחתי על עצמי משימה לעצור לבן אדם אחד במעבר חצייה כל יום. וואו. כן. אתה יודע, או okay. לתת זכות קדימה. אתה <laughs> יודע, כזה, כן, הוא לקח לעצמו משימה. אז אני אמרתי, מה אני יכול לעשות שיהיה לי קל? Mm -hmm. למחרת בבוקר אני הולך וחושב, ואז ראיתי מסכה זרוקה על הרצפה. בחניון, okay. בחדר כושר. אתה יודע, המסכה לא שלי, לא אני זרקתי, אני לא חברת okay. הניקיון. כלום. אבל uh, העולם הזה הוא שייך לי, כמו שהוא שייך לך. נכון. והתכפפתי, הרמתי את המסכה וזרקתי אותה בפח. ומאז החלטתי שבכל יום אני ארים לפחות לכלוך אחד שהוא לא שלי. וואו. עכשיו, תחשוב, אם כל בן אדם בעולם היה עושה אותו דבר. איזה מדהים, אתה יודע? אני ממש לא אוהב את זה, זה גם מזכיר לי... להרים לכלוך אחד. זה מדהים. שבצאת... קודם כל מצאתי... קודם לי, הזכרת לי עכשיו את אימא שלי. אם זה היה לה מנהג כזה, היא באיזשהו שלב, התחילה, היא כל יום הולכת לנקת השכונה. מה קשור? מה את מנקה? מה אתה עוד בניקה, תוך כמה זמן כל השכונה הכיר אותה. אתה לא יודע איזה נערצת היא בשכונה, איזה יופי? בגלל שאתה יודע, מהיוזמה הזו. סיפור אחר מצד שני, אבא שלי, זכרונו לברכה, איזה יום אנחנו מטיילים בגינות, בחצרות שם שהיה לנו, הולכים מטיילים, פתאום הוא רואה איזה לכלוך, בצד שלנו, אז הוא אומר, אוי, מה זה? למה זורקים ככה לכלוך? מהר מרים, וזורק לצד, אז אני אומר לו, שכנים? אבא, מה אתה עושה? הוא אומר לי, אני מנקן. כן, אבל... מה בצד הזה? זה כמו אלה שהם מרוקנים את המאפרה של האוטו לאורךו, אתה מכיר את זה? אז תקשיב. אז מה אני בא להגיד? אנחנו לא מבינים, אבל אנחנו חלק מצוות, אנחנו צוות בני האדם שחיים פה על הפלנטה, אנחנו צוות האנשים שגרים בשכונה איפה שהיא אימא שלך, שהיא הרכיבה את האחיות שלה לשכונה. אני מרחיב את האחריות שלי לספייס שאני חי בו, מצחיק של חדר כושר שלי <laughs> קוראים ספייס, <laughs> אז אני... <laughs> ושם אני אוסף השפעה קבוע, <laughs> אני באופן, תמיד אני בא, וזה מגעיל, כאילו, אנשים עשירים... אתה יודע, גמרו בקבוק שמפו, משאירים אותם על, ה, על הספסל. אז אני, כל פעם יש לי כזה סדר, אז אני תמיד, לפחות משהו אחד לא הולך, ואני גם מגדיל ראש, אני לא אומר זה אחד בגלל שקבעתי אחד, אם אני רואה משהו בדרך, אני גם לוקח אותו, אתמול לקחתי שלושה דברים, בסדר? ממש, אנשים מסתכלים עליי בתור הזוי, אני נכנס כזה לחדר כושר, פתאום מתכופף על הרצפה, מתחיל לסוף לכלוך, <laughs> כאילו, הוא המנקה, הוא המתאמן, <laughs> לא ברור. ומה אני מייחס לזה? זה בדיוק אותו דבר כמו בעסק. למה כשאני הולך, אנשים מסתכלים ואומרים, טוב, זה שיש נייר טואלט על הרצפה, זה לא שלי, זה המנקה צריכה להרים, חוץ מזה לא אני הפלתי אותו. או בכלל, יש הרגל, נגיד, כל פעם שאני שוטף ידיים אצלנו, יש לנו נייר טואלט כזה שאתה תולש, ולפעמים נופל חתיכות, mm -hmm. אין פעם שאני לא אנגב את הידיים, ואז אני אעביר ניגוב כללי כבר עם הנייר שיש לי, אאסוף <עסף> <עסף> את כל הניירות ויזרוק. עכשיו, זה לא בגלל שאני הבעלים, אני עושה את זה בכל מקום. זה בגלל שאני בן אדם שמסתכל תמיד על, על יותר ממה שאני אמור לעשות. עכשיו, אם הייתי שכיר, אני הבן אדם שהיה מתקדם במקום עבודה. נכון. כי בסוף, חד משמעית. אלה שאומרים, זה לא התפקיד שלי, הם לא אלה שהתקדמו. אז אם אנחנו מסתכלים על עבודת צוות, יש את העבודה שלך, יש לתמוך בחברים, ויש את מה הארגון עושה. ומבחינתי יש דברים שהם של כולם. זה יפה, אתה יודע, זה, אז אתה אומר שאם אתה לא... תיקח קצת יותר מהאחריות שלך ותפתח עיניים מסביב, או תגיד להבדיל שלא, זה, זה, זה התפקיד שלי. אמנם אתה... תישאר תמיד באותה מסגרת, אתה מגביל את עצמך. אתה כבר שכחת, כי עבר הרבה זמן מאז שהתחלנו לעבוד ביחד, אבל אחד הדברים שאני תמיד אומר לבן אדם ברעיון עבודה, זה אומר, אם אתה רוצה להתקדם פה מהר, במעמד, בשכר ובתנאים, זה לא מה שאתה, שביקשו ממך שאתה עושה, יקדם אותך, זה מה שלא ביקשו ממך <אח> ועשית, שיקדם אותך. ובעצם זה מה שאני אומר, אתמול התחיל פה איש דיגיטל חדש, יותר נכון איש אוטומציות, לא יודע אם פגשת אותו עדיין, בחור שישב ליד לא. החדר שלי. אה, לא, לא הספקתי okay. okay. אותו. אוקיי, חדש, התחיל אתמול. ואמרתי לו, אומר לי, טוב, אז מה, אני צריך לעמוד? תראה, אני אתן לך מלא מטלות, אבל איפה שאתה, תבוא לידי ביטוי בעצמך, זה רעיונות שאתה תמציא ותביא לי, זה מה <אז> שיקדם אותך פה. איזה נהדר. וזה נדמה. נקרא עבודת צוות, הוא צריך להסתכל לא על הספייס שלו, אלא להגיד, בואנה, בסדר? אם היינו מייצרים חיבור של האפליקציה שאוטומטית עושה את זה, פותח בשבילו, היינו חוסכים לו ביום עשר שיחות טלפון. מדהים. אז כאילו, כל הכבוד שהגדלת ראש, חסכת לאוהד זמן, הגדלת את התפוקה שלו, אני מוכן לתגמל אותך על זה. מדהים. וזה כשמישהו מסתכל על מעבר למה הוא חושב, אלא באמת על עבודת צוות. זה נהדר, אני מאוד אוהב את זה, זה מזכיר לי שלא פעם אני מדבר עם תלמידים שלי, מן הסתם... אתה uh, יודע, כשאנשים בונים את הקריירה שלהם בתקופות לימודים וכולי, אז יש הרבה מחשבה, אוקיי, אחרי זה רעיונות עבודה ולמצוא עבודה ו וכולי. ואני, מאוד, uh, מאוד חשוב לי לתת דגש ולדבר גם, אחרי שמצאת עבודה, איך אתה מתקדם בעבודה ואיך אתה מייצב את עצמך בעבודה. ואחד מהערונות שאני תמיד אומר להם, הגעת לעבודה חדשה, או בכלל בעבודה שלך, או בכלל בכל מקום שאתה נמצא. פשוט תסתכל, תחפש דברים מוזנחים, ברגע שאתה רואה משהו מוזנח, תתחיל לטפח אותו. מדהים. אם תתחיל לטפח אותו, אתה תראה שמהר מאוד אתה מקבל את התפקיד ניהול על זה, כן, ואתה מקבל כן, אבל אתה יודע, יש כאלה שהם בדיוק הפוך, זה כאילו, אני לא רוצה להתבלט, לא לקבל עוד תפקידים, והם לא מבינים <laughs> למה הם נשארים מאוד קטנים. <laughs> <laughs> זה היה לי פעם שיחה כזאת עם דווקא בן משפחה רחוק כזה, שהוא, שהוא כל <laughs> שהמנהלת שה... שלו שואלת אותו מה הוא עושה, ואם הוא מסיים משהו, הוא אומר, אני לא מבין את זה, מה הרעיון? היא נותנת לי משימה, אני עובד מהר בשביל לסיים את זה כדי לנוח, ואיך שאני מסיים, היא נותנת לי עוד מטלה. ואחרי <laughs> <laughs> זה הוא... שנייה אחרי זה הוא מקטר, הוא אומר, זה גם ככה עבודה שלא מרוויחים בה הרבה, אבל הוא לא מבין שהוא לא מרוויח הרבה, והוא לא ירוויח הרבה לעולם, כי הוא אף פעם לא מנסה לעשות יותר, הוא עושה את המינימום, וכשאתה עושה את המינימום, אתה תרוויח שכר מינימום. זה מה יש. לגמרי, אני חושב שבאיזשהו מקום היכולות שלנו והכישורים שלנו, הם, הם, רוצים, הם רוצים לפרוץ. אם אתה, אם אתה מצמצם את זה, זה כאילו אתה נלחם באיזה משהו בעצמך, ולעולם לא יהיה לך מנוח, זאת אומרת, הגישה הזו של, אוקיי, בואו נסיים את המנוח, ואז אני אנוח, אף פעם לא מגיעה המנוחה הזו, ולהיות כל הזמן בוקטור כזה של לחשוב מה אתה זה... אני הייתי עכשיו בחופשה בעין גב. וכאילו, על הנוח, מה זה מצד עצמו מאוד מהר? אני אשכרה, לא נעים להגיד, חיכיתי כבר לחזור לעבודה, להיות בעשייה. אני מרגיש תורם כשאני עושה משהו. עכשיו, זה בסדר, אני תורם גם כשאני משחק עם הילדים, אבל בוא, יש לי ילדים גדול. גדולים כבר, הקטנה, בת שבע, היא גם יודעת להשיג את עצמה, אז אתה משחק איתם שעה, שעתיים, הם כבר לבד, יש להם את העולם שלהם, משחקים אחד עם השני. ואז אתה יושב, מוצא את עצמך בטלפון, בוא, כבר נהיה לי הבלט מהטיקטוק. כאילו, אתה כאילו מרגיש זומבי, ואני לא אוהב להיות זומבי. אז אני אומר, תמיד אתה צריך לחפש איך להיות חלק מצוות כדי ליצור את הצוות הזה, וזו העבודה שלנו בתור מנהיגים לייצר את הצוות. אני מה זה מסכים איתך, אתה יודע, בדיוק שאלת אותי לפני שהתחילו, לפני הג'ינגל, שאלת אותי איך היה השבוע שלי. ושבוע שעבר, היה לי שבוע מעולה, חזק וטוב. אבל הרגשתי כאילו אנרגטית קצת, לא יודע איך להסביר את זה, כמו לקראת הולך להיות תקוע. ואז קרה דבר נהדר, בסוף שבוע, פשוט פגשתי מישהו, או מישהי, יותר נכון, וישבנו, דיברנו, הכרתי אדם חדש. אוקיי. Okay. וזה מדהים איך אנשים יכולים למלא אותך באנרגיות ורעיונות. ברור. ו... תשוקה פתאום מחדש לעשייה נכון. ולהכול. וכשאתה לבד, זה... ולא משנה כמה אתה תותח ומוכשר, שאני באמת יכול להגיד שאני באמת תותח ומוכשר, <laughs> סתם. אבל... למה? אתה יכול, זה כיף. כן, כן, זה נכון, אבל, אבל אין, לבד אתה לא יכול. ואתה יודע מה, אני אספר לך עוד משהו, אני לא יודע אם יצא לך לראות את הסרטון שעשינו בשבוע שעבר. בטח. כן. אז, אז אנשים שאלו אותי אחרי הסרטון, באמת לא הצלחת מלא פעמים, או שסתם צילמתם? <laughs> אמרתי, לא. באמת לא הצלחתי. יותר מזה, אני אגיד לך, היה שלב שאמרתי כבר, די, אחרי כל כך הרבה ניסיונות אתה כבר מתחיל להיות חלש. כן, כי... אתה מפעם לפעם יכול לשכנע את עצמך שכבר יש לי פחות כוח, אני, הסיכוי שיצליח הוא קטן יותר. בדיוק, והיה איזשהו שלב אמרתי להם כבר, די, תפסיק, בוא, אין, היום זה לא יקרה, היום אני לא עולה את הקיר הזה, לא יעזור. אמרו לי, לא, אבא, אתה יכול, אתה יכול, ושימי, אין, אין מצב. ונתנו לי כל מיני עצות ורעיונות, אולי נעשה ככה, אולי נעשה כאילו... שזה הכוח של צוות. בדיוק. שצוות בעצם יכול לדחוף אותך ליצירתיות, לעשייה, לאנרגטיות. אתה יכול לראות את זה בהמון באימונים של הנייבי סילס. Mm -hmm. למה הם, הם עושים את זה בצוות כמו עם אלונקה? כי הם צריכים ללמוד לעבוד בצוות. אתה לא יכול להיות אחד. זה לא באמת ג'מס בונד. נכון. זה הצוות שמקיף אותו. וגם כשאתה רואה כוכב בסרט, יש כל כך הרבה אנשים מסביבו שדאגו שזה יקרה. ברור. זה, זה צוות של מאה איש שדואגים שדבר אחד יעבוד כמו שצריך. גם אני, אני לא מצליח בזכות עצמי. אני מצליח בזכות זה שיש פה את כל האנשים, החל מהמנקה או מנקה, אצלנו במקרה זה מנקה, שהוא דואג שהמשרד יהיה נקי בבוקר, שיהיה נעים לבוא אליו. אתה יודע, אני לפעמים מגיע פה לסוף, אומר, וואי, אני מחכה שהמנקה יגיע, כן. לא נעים, <laughs> כבר איך המקום נראה. אנחנו באמת תחנת רכבת, וברכה, כן, תודה לכם ברוך שאתם... כן. Uh, באים ו... ונהנים ומקבלים פה שירות, ובוקר טוב לעידו וללילך ולכל הלקוחות שצופים. מצוין. אבל באמת אתם צריכים לה... להבין, אתה יודע, אני מרחם על האנשים שאומרים, אני לא מאמין בכוח אדם, אני לא רוצה לגדול, אני לא רוצה צוות, כאלה שנכוו ממערכת יחסים ואומרים, אני לא רוצה עובדים. אני חושב שלא הבנת את הרעיון בעסק. כאילו, אתה לא יכול לבנות את הפירמידות בעצמך. בדיוק. אתה יודע, היה לי פגישה שבוע שעבר, או... אפילו השבוע, זה פשוט הזמן עובר כל כך מהר, אז זה... זה כן. יום אחד זה כאילו עברו שבועיים. זמן סקסס זה כמו שנות כלב, זה פי שבע. אז, אז ישבתי עם איזה לקוח, ובאמת דיברנו על זה, שצריך... שהוא נמצא בתקרת זכוכית שלו. זאת אומרת, אין, אתה לא יכול יותר מזה, אתה לא תצליח לעשות יותר mm -hmm. מזה לבד, אתה לא תצליח... וואי, רגע, יש לך מלא שפשופים בידיים, זה מהקיר? כן, מעכיר? זה מהקיר. מהקיר שטיפסת? כן, כן. וואי, מטורף. זה מה... מע... מהקיר טיפוס. צריך לראות את הסרטון הזה, חברים. מאוד, זה בריא מאוד, אגב. קצת, בכל מקרה, אז, אז, אז הבנו ביחד שהוא לא יוכל להתקדם, הוא נמצא בתקרת זכוכית שלו, אדם אחד, ולא משנה כמה מוכשר תהיה, וכמה מעשי תהיה, ולא משנה, יש לך תקרת זכוכית, יהיה גבול, שאתה תיתקע בה, לא תוכל להמשיך. ואמרתי לו, שמע, אנחנו נצטרך עוד מישהו. אוקיי, אבל, אבל מי זה יהיה? אבל מה הוא יעשה? מה נגיד לו לעשות? אז אמרתי לו, תקשיב, בדרך כלל אנחנו, הנטייה תהיה... תהיה... בהתחלה, לקחת את אותן פעולות זוטרות יותר שאתה עושה, ולהעביר אותן למישהו זוטר, שיוכל להוריד ממך את הפעולות הפשוטות. כמו למשל, סתם, להוציא חשבוניות, גבייה, לא יודע. או, אני, אני לא יודע אם אני מסוגל לשחרר את זה, הוא אומר לי, לא. <laughs> אני לא יודע אם אני מסוגל לשחרר את זה. קשה לשחרר לפעמים. אני יכול להגיד לך, מי שקשה לו לשחרר זה מישהו שחווה תוצאה לא טובה בעבודת צוות. לפעמים אתה יודע, אתה עובד ואתה מרגיש נבגד, mm -hmm. או אתה עובד לא נכון. תן לך דוגמה איך wow. אנחנו, איך מנהלים מקלקלים את הצוות שלהם. נגיד שאתה צוות מארבעה מוכרנים בחנות, mm -hmm. ואתה המוכר הכי טוב, ושאר המוכרנים בהפסקת סיגריה, והשני מפלרטט כל הזמן עם המוכרת ליד ויוצא okay. לדבר איתה, ומישהו אחר מדבר עם החברה שלו בטלפון כל הזמן. אתה המוכר היחיד שרץ על כל הכוח בחנות. מגיע סוף החודש, ואומרים לכם, תשמע, כל הכבוד. החנות הגיעה למחזור C. עכשיו, אתה יודע שהמחזור שה C <laughs> זה <laughs> 80 אחוז אתה <laughs> ו-20 עוד שלושה אנשים. ואז אומרים, בזכות זה אני נותן עכשיו בונוס לכל החנות אלף שקלים, לכו לאיזה מסעדה או תעשו משהו טוב. אז <laughs> חודש <laughs> ראשון אתה אומר, טוב, אולי הם יראו שאני התאמץ יותר, חודש הבא הם יתאמצו. <laughs> אז גם חודש הבא נותנים בונוס, אבל לכולם. זאת אומרת, שנייה, למה... אפילו אם, אם כיף לי, אבל למה אני צריך להרגיש את התחושה הזאת של הפראייר שאני עושה בשביל כולם? ואז אתה בעצם מפרק את עבודת הצוות, הם לא רוצים לעבוד אחד עם השני. באותה מידה אפשר לקחת את זה לעוד כיוון. תחשוב שאני לוקח חנות של ארבעה מוכרנים, ואני אומר להם משהו הפוך. אני אומר להם, כל אחד פה שעושה מכירה, הוא מקבל עשרה אחוז מכל עסקה. ובמקום שהם יעזרו אחד לשני, הם גונבים אחד מהשני עסקאות. <מת> למה? כי זה כל אחד לעצמו. זאת אומרת, אפילו בשיטת התגמול, אנחנו יכולים לקבוע אם העובדים שלנו יעבדו כצוות או לא. אם אנחנו נותנים להם בעצם תגמול קולקטיבי. אם זה תגמול קולקטיבי, אתה מקלקל את כולם, ואם אתה עושה תגמול אישי, אתה מקלקל את כולם. אז הפתרון הוא למצוא mm -hmm. תמהיל. והתמהיל הוא שאחוז עיקרי יהיה על הבונוס האישי של מה שאתה עושה, אבל עוד תגמול יהיה תגמול קבוצתי, או שהתגמול האישי מותנה ביעד הקבוצתי. אני אסביר בשביל okay. לא לסבך את כולם. נגיד שאני אומר לך, תקשיב, יש מדרגות. הגענו ליעד, 80% מהיעד מזכה אותך ב-8% בונוס על המכירות שלך. אישי. כן. כן. אבל היעד הוא היעד של כל החנות. Mm -hmm. הגעה ליעד מלאה מזכה את כל מי שעשה ב-10% מהמכירות שלו. ואם הגענו למעל, אז כל 10% זה כבר קפיצות של 2% על היעד. ואז אני אומר, רגע, אנחנו צריכים כולם לעבוד ביחד בשביל להגיע ליעד, כי זה משפיע, אבל העיקר זה הבונוס האישי שלי. ואני רותם את כולם למען המאמץ. עכשיו, זה יוצר אחריות חברתית, כי אם אני רואה אותך בחוץ מדבר ויש לקוחה, אני אעשה לך, <פש> זאב, תקוף. כאילו, בוא, אנחנו צריכים עוד מכירות, כי זה מעלה לי את הבונוס, וגם עוד משהו חשוב זה להראות כל הזמן את הלוח תוצאות, כמו בכל משחק. <מת> חבר'ה, היום אתם ב-8 אחוז, היום אתם ב-10 היום אתם ב-12 אחוז. זה עבודה שלנו בתור ראשי הלהקה, לגרום שהצוות יעבוד ביחד. בין אם זה מחשבה משותפת, בין אם זה לעזור אחד לשני, בין אם זה לאחד, בין אם זה לגשר, בין אם זה לפעמים לתת להם לפתור את זה ביחד ולא לעשות. לפעמים, אתה יודע, אנשים עושים מין, מעין הפרד ומשול. בסדר, אז אל תדבר יותר עם זאב, תעביר הכל דרכי. מה עשית בזה? אז הם לא יעבדו יותר לעולם בצוות. כאילו, לא יהיה לך שני אנשים שעובדים ביחד. יותר. מעכשיו, פירקת את העסק שלך. Uh -huh. אז הרעיון זה למצוא כל הזמן את העבודה, ואני חושב שבמילה אחת, מנהל הוא הדבק. אנחנו צריכים להיות הדבק בעסק הזה, שמאגד את כולם לעבוד ביחד. אבל פה יפה מה שאמרת, כי בעצם נתת לנו כרגע כל מיני שיטות ממש פרקטיות איך לעשות את החיבור הזה, ולחבר לזה תגמול. אני חייב לספר בהקשר הזה, יש פשוט אה, לא מעט אנשים, אני, איך אני יודע? בגלל שאני הייתי מהאנשים האלה שעשו את הטעות הזו אה, בעבר. שחשבתי לעצמי, אוקיי, אני מאוד רוצה שהצוות יעבוד גם, ו... ואמרתי לעצמי, אין שיטה יותר טובה לעניין אנשים לפעולה מאשר דוגמה אישית. ו... אבל מעבר לדוגמה אישית לא עשיתי יותר. רק עשיתי דוגמה אישית ולא תקשרתי את זה, וגם לא בניתי שום תוכנית אה... תגמולים, כמו שאתה קורא לזה. ואז נוצר מצב שאוקיי, אני נותן דוגמה אישית, נותן, נותן דוגמה אישית, אבל לא כולם שמים לב, לא כולם מתחילים להתנהג כמוך בגלל שאתה עושה דוגמה נכון. אישית. אבל אם אתה לא מתקשר את זה, ולא בנית איזושהי תוכנית באמת של תגמולים, אז, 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 אז בעצם חסר החלק של התקשורת, ואנשים לא יודעים מה הכוונה. ואז אתה, יש לך בעיה עם איזה ציפייה, אתה רוצה שהם ינהגו כמוך, או ינהגו לפי איזה סטנדרט, אבל לא תקשרת את זה, לא בנית תוכנית הגמולים, וזה לא קורה, אז אתה רק מתאכזב, וזה קורה להרבה אנשים שהם, איך נקרא לזה, אנשים שהם אוהבים לתת ואוהבים לעזור, שהם נותנים ונותנים ונותנים, ועוזרים ועוזרים ועוזרים. אבל עם הזמן כאילו הם לא מצליחים להגיע, לקבל הדדיות בגלל זה, ובאיזשהו מקום הם מתחילים לצבור אפילו כעס ותרעומת. אז אני יכול להגיד לך שיש לזה פתרון מאוד פשוט, והוא נקרא ישיבת צוות. לא סתם אנחנו בישיבת צוות, כל אחד מספר את ההצלחות שלו מאותו שבוע, וגם אני מספר את ההצלחות שלי מאותו שבוע, ו... ואני גם מספר את המאבקים שלי, ואיך התגברתי עליהם, ומה היה לי קשה, ומה היה לי מאתגר. ואני חושב שמאוד חשוב שבשביל לאגד את הצוות, שכולם ישמעו על העבודה של כולם. אני חושב שישיבת צוות זה אחד הדברים הפחות מוערכים בעיני מנהלים. הם לא מבינים את החשיבות לעשות ישיבת צוות. וכשאנחנו שומעים סיפורים אחד של השני, הצלחות אחד של השני, פתאום אומר, בואנה, אני צריך להתייעץ עם זאב על, על הדבר הזה והזה. או איזה יופי שהוא הצליח לעשות ככה, או בואנה, לא ידעתי שיש לו כאלה הצלחות. נכון. ואתה פתאום מאגד את כולם. ואפילו הקטע הזה שאנחנו עושים ארוחת בוקר משותפת ביחד. זה, זה נותן תחושה של קצת יותר אחווה, של אנושיות. הרבה פעמים אנחנו חיים היום בעולם, תחשוב לאן הגענו, שכולם עובדים מהבית. איך אתה מייצר okay. עבודת צוות, שאנשים עובדים מהבית? זה מאוד קשה, yeah, אתה יודע. זה ממש מאתגר. אתה יודע, לא סתם. אנשים חשבו שהם גילו את העבודה מהבית, ועכשיו mm -hmm. לדוגמה, אני לא יודע אם אתה יודע, אילון מאסק, הוא לא מאשר יותר עבודה yeah, מהבית. למשרדים, הוא אמר, תחזרו כולם, למשרדים. די, נגמר התירוץ הזה של קורונה, שמורונה. חברים, עובדים מהמשרד, כשאתה עובד מהבית, אתה סוליקו. כאילו מקסים שלך את המנהל שלך, אתה בטח לא תעזור לחבר שלך. תחשוב שבעבר הייתי נפגש אפילו ליד העמדת קפה, רואה את זאב טיפה עם פרצוף חמוץ, שואל yeah, מה קרה? מילה, כן, מה אני, ואז זאב אומר, לא יודע, אני תקוע עם איזה שורת קוד, מה, מה נתקעת? ואפילו מזה שאתה מספר לי אתה מוצא פתרונות, או פתאום אני זורק לך איזה כיוון שלא חשבת, טיפה משחרר אותך. כשאתה בבית, עם מי תדבר? עם, ה, עם הילד שלך שעכשיו צריך קקי? עם, עם, עם זה שאתה קם להכין לעצמך צהריים? נכון, תקשיב, היה לי תקופות, מעביר הרצאות, שעות... מהבית, בזום. אני בפועל, לכאורה, עם עוד 30 אנשים, אבל בתכלס אתה מרגיש לבד. אני מרגיש, הרבה פעמים אני מרגיש כאילו אני מעביר את השיעורים בכיתת מחשבים. אני <laughs> אני <laughs> שונא זום, אני מודה. כאילו, אם אין לי ברירה, יש לי אנשים שאני עוזר להם מדי פעם בחו"ל, יש לי מישהו מארצות הברית שאני עכשיו מטפל באיזו סיטואציה שם. אני עושה איטו זום, זום. אבל, אבל אני מעדיף פיזי. בן אדם אומר לי, אני רוצה לקנות שירות, אני... תעלה אותי לזום עכשיו, אני אומר לו, לא, בוא ניפגש את אוכל. הוא אומר, זה עוד חודש. אני אומר, זה עוד חודש. אין, זה לא אותו דבר כמו לשבת בן אדם מול בן אדם. וגם בצוות, ישבו כולם בזום, ואתה יודע, אחד מקשיב, אחד לא מקשיב. אני יכול להיות איתך בזום ולעשות עוד דברים על המחשב כן. שלי, ואתה לא שם לב. אתה לא רואה מה הידיים שלי עושות בו זמנית. זה ו... בהנחה שאתה עם מצלמה פתוחה, הרבה פעמים גם עם מצלמות כן. סגורות. בכלל, לך תדע מה הוא עושה מאחורה, איפה אני... הוא בכלל, אבל הוא לא שם בכלל. נכ נכון, זה לא משנה אם פעם ב' אתה עושה איזה אירוח חברה או ישיבה, זה לא אותו דבר. אתה יודע, אני... אם היית שואל אותי את זה לפני שנה, לא הייתי מסכים איתך, הייתי אומר לך, מה זה משנה, גם עכשיו שאני יושב מולך, בסדר, אבל אני לא... כאילו, עדיין אני קולט אותך דרך העיניים האלה, זה לא שאני נכנס כן, לתוך הנפש שלך... כן, זה חרי, עושה לך מסאז'. בדיוק. אבל היום אני אומר לך חד משמעית, כאילו, אני אוהב מצד אחד את האפקטיביות של הכלי הזה, של האונליין. יש, יש סיטואציות שזה יכול להתאים, לא כל דבר צריך לכנס ישיבה. נכון. אני הרבה פעמים מעדיף לפתור משהו בוואטסאפ מאשר לקרוא לעובד או לשלוח מייל. אתה יודע, מנסה לייעל ולחסוך את הזמן. אבל, אבל עדיין, אבל, לא יעזור. אבל זה לא תחליף למפגשים האלה, נכון. וגם עובדים שהם מרוחקים, אני אומר, אז פעם בשבוע אתה תבוא לפה, תהיה איתנו ביחד <אז> במשרד, תסדר. משהו צדרת. היברידי, היברידי, גם וגם. נכון. גם וגם. אתה יודע, דיברת על הישיבות צוות בבוקר, ואני חייב לומר שזה באמת כלי... מדהים, מדהים, מדהים להכיר אחד את השני, כי נניח, אני לא יודע, כל אחד תלוי בגודל של החברה, אבל יש פה אצלנו לא, לא, לא מעט עובדים, ו, ואין דרך אה, באמת אה, ביומיום להכיר לעומק, ופתאום בישיבות צוות אתה, האנשים, ויש לנו כזה את הפינה הזאת, שאתה צריך לספר סיפורי הצלחה. זה גם כן איזה משהו לא טבעי, אבל בגלל שאנחנו אומרים, לא, אתה חייב לספר סיפורי הצלחה, אז... אז פתאום אתה עושה רגיסטריישן תוך כדי השבוע, רגע, במה כן הצלחתי? כי בדרך כלל אנחנו מאוד בפוקוס נכון. על מה לא מצליח. ואז פתאום אתה רואה, אתה שומע את הסיפורים של, ה, של הצוות או של עובדים אחרים, ואתה אומר, וואו, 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 ופתאום אתה מסמן לך, בואנה, אוקיי, זה טוב כנראה בזה, אם יהיה לי שאלות על זה, בום, אני אשאל אותו, אם יהיה לי חסר משהו, אני לא יודע בזה, אוקיי, הוא טוב בזה, הוא טוב בזה. פתאום אתה מצליח ומתחיל לראות את החוזקות ואת המעלות של האנשים שאיתך. זה גם מחז גאוות יחידה, זו המילה שחיפשתי. מייצר גאוות יחידה, ואתה אומר, בוא'נה, אני, אני עובד במקום טוב, כיף להיות במקום הזה, ואנחנו קצת מזלזלים בערך של יצירה, של אה, גאוות יחידה, של מישהו שהוא שמח, שהוא מגן על המקום שלו, שהוא מתאמץ. תחשוב שמישהו שמאוד שמח במקום שבו הוא עובד, הוא יילחם עליו יותר, הוא יהיה יותר נאמן מול הלקוחות, לעומת בן אדם שהוא חושב שמה שמייצרים שם זה לא טוב, ואז אתה יודע, בן אדם... <עבודה> הוא יזלזל בעבודה, <בפודה>, הוא יזלזל במוצר, הוא יזלזל בצוות. בחברה והכל, בוודאי. <עבודה> אני חושב ש... אתה יודע, בהקשר הזה, פוקוס מעניין, זה כאילו, מצד אחד יש הרבה פוקוס על, אוקיי, להיות גאה בעצמי, וביכולות שלי, בידע שלי, בניסיון שלי, בלה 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 בלה, שזה טוב, אני לא נגד זה בכלל, אבל זה נהדר להיות עם אנשים שאתה גאה בהם. נכון. סתם אני אגיד לך לדוגמה, בשבילי זה תענוג גדול וגאווה גדולה לשבת איתך ולשוחח איתך. וזה תענוג בשבילי וגאווה גדולה לעבוד לצד דניאל, או לצד חזי, או לצד עוד חברים נהדרים שעובדים פה, וזה... אז, אז כשנניח, אם דניאל לצורך העניין, כן, שהוא אחד מהמרכזים של היועצים כאן, ככל שדניאל יותר מצליח ויותר מוצלח, אני נהנה. באיזשהו מקום נכון. כן נהנה, ואני גם, גם יותר גאה, כי הוא, בואנה, זה חבר שלי, כאילו, אני לא מסתובב עם כל מיני אפסים, אוקיי? <laughs> נכון. אז, אז זה כיף. זה אז... תמיד מקרין. <אח> אתה יודע, אומרים שאנחנו הממוצע של החמישה אנשים שקרובים אלינו. <אח> וכשאתה מסתובב עם חבר שהוא, שהוא לא מצליח, לא אומר לא לנטוש חבר במצוקה, כי כן, אני יכול לעזור לו, אבל כשאני מסתובב עם אנשים איכותיים, אני מסתכל עליי על כיותר איכותי, וכשאני מסתובב <אח> עם <אח> אנשים ברמה נמוכה, זה תמיד ימשוך אותי יותר נמוך, וככה זה גם <אח> הצוות. <אח> כשאתה מחזיק בן אדם עם רמת אתיקה נמוכה בצוות, אני בדיוק עכשיו, היה לי שיחה עם אותו מנהל שאני עוזר לו מחו"ל, תראה סוגיה מעניינת. הוא, הוא סיפר לי שבא אליו לעבודה מישהו שהוא היה בתפקיד מאוד בכיר בחברה, הוא היה מרוויח, תקשיב טוב, מיליון דולר בשנה. וואו. כשהוא משלם לאותו תפקיד 70 אלף דולר בשנה. <laughs> והבחור בא לעבודה עם בנטלי. יש לו בנטלי, <laughs> כאילו, <laughs> אוטו שעולה 2.5 <שתיים> מיליון <laughs> שקל. 2.5 מיליון והוא שקל. והוא בא לעבודה עם בנטלי, הוא <laughs> אומר, הדלק שעולה לו להגיע עולה <laughs> יותר. כן. <laughs> <laughs> <יותר. laughs> <laughs> ו והסברתי לו שיש משהו פסול בזה שהוא מעסיק אותו, כי אותו בחור, הוא בא לעבודה בשביל הכיף, לא בשביל לעבוד, ואין לו אתיקס פרזנס, אין לו כאילו נוכחות אתית, הוא בא מתי שהוא רוצה, הוא הולך מתי שהוא רוצה. העובדים לא יודעים את המצב שלו, העובדים לא יודעים מה התפקיד שלו, כאילו, למה הוא מתנהל ככה, וכשהוא מחליט לצאת בשתיים וחצי, אז כולם מסתכלים, רגע, אם הוא יצא בשתיים וחצי, למה גם אני לא יכול לצאת בשתיים וחצי? כאילו, אם הוא תוך כדי העבודה צופה בסרטונים בסבבה שלו, עכשיו, אני בתור הבוס שלו, אני יודע ש... שאני עובד איתו על אחוזים נגיד. Mm -hmm. ויש ביני הסכם שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, גם ככה זה לא השעות, ואני משלם לו בכלל על הקשרים שלו. אבל אם יש לך איזה ליצן כזה בצוות, שזה לא משנה מה הערך שהוא מביא, ולא כולם יודעים מה המסגרת, תחשוב איך זה משדר לאחרים. Mm -hmm. הוא יושב עם רגליים על השולחן, צוחק, מביא חבר, עושה את הארוחות צהריים. אנשים מסתכלים, אומרים, בוא'נה, אני הדפוק פה, אני זה שעובד קשה. שובר את כן, הסטנדרט. כן, אני אימא לשלושה, אני נשארת פה כל יום עד חמש, והוא הולך בשתיים וחצי, והוא בא בכלל בעשר, אולי גם אני אתחול לבוא ככה, ואתם צריכים להבין שאנשים, זה כמו, איך אני אסביר את זה? זה כמו להקה. כמו שאני חזרתי הביתה, ברגע ששניים, שלושה ילדים התחילו לנקות איתי, הילד הבא שמסתכל, לא נעים לו לחזור לשחק בטלפון או במחשב, הוא אומר, כל הלהקה שלי כרגע במשימה מסוי� וזה היכולת הישרדות. עכשיו, אם תחשוב ונלך פעם אחורה, בני אדם לא יכלו לשרוד אם הם לא היו בלהקה. היית רוצה עכשיו לצוד okay. איזה באפלו, בן אדם לבד לא יכול לצוד באפלו, okay. הם היו צריכים להתארגן ולעבוד כצוות כדי לצוד, וזה היכולת ההישרדות שלהם. ואיפשהו בחיים יכלנו כבר לשרוד בזכות עצמנו, והיכולת הזאת לאט לאט, לאט התנוונה. ואני חושב שאנחנו צריכים כל הזמן ללכד אותם למען מטרה משותפת, וזה שוב, האחריות שלנו בתור האריות של הלהקה, להוביל אותם. כן, זה בהחלט. אפילו הבן אדם בעצמו, אנחנו בעצמנו, זה סוג של סופר אורגניזם. סופר אורגניזם זה כאילו מלא אורגניזמים שביחד הם אורגניזם אחד, כמו שתיארת, שברגע שהצוות או קבוצה עובדת ביחד, אז זה הופך להיות כמעט כמו יצור אחד, עם מלא ידיים ומלא... נכון, במלא... אז אנחנו נסכם בזה שאנחנו צריכים להיות אורגניזמים בעלי יכולת, האריות של האייפקס, מה שנקרא, ו... בשביל שכל העסק יעבוד כמו שצריך, אנחנו צריכים להבין שכולם עובדים כאורגניזם, ואתם צריכים אתם לדאוג ללכד את הצוות שלכם. להנהיג ונתנו אותו. ונתנו פה לא מעט פעולות מה אפשר לעשות, וזה לא משנה גם אם אתם שניים, שלושה אנשים, ואפילו התחלנו את השידור בזה שאמרנו שגם הספקים שלכם הם חלק מהצוות שלכם, כי עובדה שהם תלויים בהצלחה מול הלקוחות שלכם. אם אהבתם את השידור, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לפרגן בשיתוף, ואנחנו נתראה כל יום חמישי סקסס על הבוקר, כבר כמעט שבע שנים ברציפות,